ערב טוב לכם, הערב בערב ערב. מיד נהיה בעקור בעקבות אירוע הדריסה שהיה שם הבוקר. ערבי ישראלי דרס ופצע 3 שוטרים וחיילים. המשטרה מערכים שהרקע לאומני. הוא נסע במהירות מטורפת, כאילו רודפים אחריו. מהר, מהר. מהר, מהר, ואז הוא נכנס פה לתוך השוק, ונכנס על שני חיילים, אזרח. הוא פגע בהם. המשבר בקואליציה מחריף, אולי גם בגלל היעדרו של ראש הממשלה, מתגברים הסימנים שאפשר, ייתכן, שבתוך שבועיים יוכרזו בחירות חדשות, מוקדמות. בינתיים ביקורת במערכת הפוליטית על שרת התרבות שקישרה בין שומרי הסף שלנו, כאן בישראל, הדמויות ממגילת אסתר שהוצאו להורג. גם ברחוב החרדי על מפלגת יש עתיד לאחר שפעיל המפלגה כאן מימי להתחפש לשומר מצוות נעמד הבוקר לצד יושב ראש יאיר לפיד בהפגנה בעד גיוס חרדים בשיחה עם ערב ערב הוא מודה כי שגע. איטליה הולכת היום לבחירות, כמה תקבל כל מפלגות, לא ברור, אבל כבר אפשר להכריז רשמית, הברלוסקוני חוזר והמפגינות, הן לא אוהבות את זה, כך הגיבו כשהגיע להצביע. והמורה לתנ"ך, שיצר עם תלמידיו קליפ מושלם. כן, נדבר עם המורה חנוך ועם התלמידה חנה שהם מככבים בסרטון ההיפ-הופ הפנטסטי הזה. מה הסיפור מאחורה? מורה לתנ"ך, ערב ערב ערב, מתחילים. ערב טוב לכם, משבר חוק הגיוס בסיאו, כל הצדדים מבוצרים בעמדותיהם, החרדים דורשים חוק גיוס מיד, כחלון דורש תקציב תוך שבועיים, ליברמן רוצה חוק גיוס שוויוני, אז מתי בחירות? ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי איתנו, שלום יואב. שלום דובי. אלמלא היה נוסע ראש הממשלה לארצות הברית, יכול להיות שהיינו יותר רחוקים מבחירות מכפי שאנחנו נמצאים כרגע? גם על כך יש חילוקי דעות. יש כאלה שאומרים, זה שהוא לא כאן, לא כל כך נורא, כמה טלפונים שלו אחרי סטנדינג אוביישן שהוא יקבל באיפאק, ועוד איזו פגישה מוצלחת עם טראמפ, ואז הוא מרים טלפון מלא פאתוס ואנרגיות חיוביות ומדבר עם חלק מרכיבי הקואליציה, אולי ככה הוא יצליח להוריד את רף הלהבות של המשבר הנוכחי, אבל אני רוצה ללכת על תרחיש שלישי. יש אפשרות שזה, שהתקציב והכל יעבור והכל יגיע למי מנוחות, וב-15 במרץ יהיה איזשהו פתרון וגם יהיה תקציב. פתרון אחד. יכול להיות שזה לא יהיה. נכון? זאת אופציה שנייה. אבל כאן אני רוצה לפצל לשניים. אוקיי. כן, חנן. איך ייתכן שנלך לבחירות? הרי הכנסת מתפזרת, אי אפשר להגיש יותר הצעות חוק טרומיות, רק הצעות חוק ממשלתיות. כדי לפזר את הכנסת, צריך חוק פיזור הכנסת, ואחר כך 90 יום, כדי שזה יגיע, נגיד, שלא יהיה, לא יאוחר מסוף יוני. כי ביולי כבר מתחילים לצאת לחוץ לארץ, ואחר כך יש בחירות מוניציפליות, ואחר כך רק כבר מגיע 2019. זאת אומרת שכדי לפזר את הכנסת גם שעון החול הולך ומצטמצם. וגם אפשר ללכת על החוק הטבעי שאומר חק מחובר לקורסתו, גם... כל עוד אין איזה משהו מאוד מאוד דרמטי. נכון. אבל מה עם העניין הזה שכביכול בנימין נתניהו רוצה לצאת לבחירות כשהסקרים בעדו, והמלצות המשטרה עדיין לא יצאו בנושא פרשת 4,000 לפחות. לא, הוא נמצא בדיוק במיצר שבו הערכנו כבר מזמן, שזה המקום שבו הוא יקבל החלטה אם ללכת לבחירות או לא. אחרי המלצות משטרה, חריפות ככל שיהיו, הרבה לפני המלצות היועץ המשפטי לממשלה והחלטתו אם להעמיד אותו לדין כן או לא. זאת הנקודה שמבחינה לוגית, נכונה, פוליטית, זה הזמן מבחינה שלו לקבל את ההחלטה הזאת, ולכן כולם חושדים בו שזאת הכוונה שלו. אבל עומד מאחורי הפרגוד, עוד מעט מי שמנסה להרוויח מכל העניין הזה, וקוראים לו יאיר לפיד. אבל קודם, מה קורה אצל החרדים? בוא תראה את משה גפני היום, יושב ראש ועדת הכספים, איש דגל התורה. אוקיי. פורים זה הרי ונהפוך הוא, אם בחיר בליכוד אומר שיכול להיות כך ויכול להיות אחרת, בסוף מתברר שהכל יכול להיות הפוך.
מבחינתי, זה בין אם הנושא מסתדר, ובין אם הולכים לבחירות, זה שמחה. כי להם כדאי ללכת לבחירות מכיוון שיש להם את הבנק שלהם, אבל ש"ס הם לא בעניין הזה. ש"ס לא בעניין הזה, ש"ס לא רוצה בכלל בחירות נכון לרגע זה, אבל בתוך היהדות התורה אנחנו מדברים על לפחות שני פלגים. אחד שמוביל גפני הוא הרבה יותר מתון. השני זה יעקב ליצמן, שהולך כמעט כברת דרך הכי רחוקה. כי הרבי משגע אותו. כי הרבי משגע אותו, והחצר שמשגעת את הרבי היא זאת שבעצם גרמה לו להתפטר בזמנו מתפקידו כשר בריאות, ועכשיו הוא רק סגן שר. זה מאוד מאוד מורכב מה שקורה בתוך יהדות התורה, וכדי לעקוב אחרי הדברים האלה צריך לראות מה כתוב בעיתונים. המודיע ששייך, שמזוהה מאוד עם ליצמן, הולך עם המשבר הזה הכי קיצוני, בעוד שיתד נאמן והמבשר, שהם הולכים עם הפלג הגדול יותר, דגל התורה, אומרים ניתן לפתור את המשבר הזה. אבל יש עוד אדם אחד שנמצא בתוך המערכה הזאת, והוא זה שבעצם מאיים על כולם. שים לב, מי סופר מנדטים, יוצא לציבור, ורק מרוויח... וגם מי עומד לידו. ומי עומד לידו, על מנדטים. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר לשלוח אחרים להרג בשבילך. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר להשתמט משירות לאומי במד"א או בעזרה לקשישים ונכים. החרדים פשוט מנצלים את חולשתו של נתניהו בגלל החקירות, כדי לדרוס את הציבור החילוני, הדתי והמסורתי במדינת ישראל. אוקיי, אולי נראה את הסרטון הזה שוב עם פחות סאונד כדי להסביר מי זה העלץ משמאל? מימין? תחילה, אפשר היה לחשוב שמדובר פה בהישג אדיר, שהנה יש עתיד גייסה את אחד מפעילי דגל התורה או יהדות התורה כדי לעמוד לצידו של יאיר לפיד נגד חוק הגיוס, ולא, מתברר שמדובר בפעיל. של מפלגת יש עתיד, שבחר להתחפש לחרדי, אבל פורים נגמר. אז הוא אומר, טעיתי, פשעתי, אביתי, יאיר לפיד, למרות שפעיל במפלגתו, לא מכיר אותו, בכל מקרה... לא ראה יאיר לפיד מי עומד לידו, שהוא הסיפור כיסוי המושלם. אולי סיפור הכיסוי הטוב, אבל דבר אחד יכול להיות, ההפגנה הזאת והדברים של לפיד, אולי יעיצו את חברי הקואליציה להתכנס למצוא פתרון. תודה רבה, מר קרקובסקי, עוד נשוב אליך לגבי נאום השרה. לפחות שעתיים לקח למשטרה להבין האם מדובר בפיגוע דריסה או תאונה קשה בעכו. חקירה ראשונית העלתה שהדורס קיבל דוח דקות אחדות לפני הפיגוע, רב עם פקח, יצא לדרוס חיילים. שלום לכתבנו ניצן גלוסמן. ניצן, קודם כל, מה מצב שלושת הפצועים? שלום רב דובי, ערב טוב. הפצועים שמאושפזים בבית החולים נהריה, מצבם של כולם קל. אנחנו מדברים על ארבעה פצועים. אזרח אחד, שני חיילי צהל ולוחם משמר הגבול, ומלבדם המפגע, אותו מחבל שנהג במכונית היונדאי. הוא פצוע פצעים בינוניים עד קשים, וכל החמישה מאושפזים בבית החולים בנהריה. כמו שאתה אומר, המשטרה רק אחרי כמעט שלוש שעות הודיעה באופן רשמי, בהודעה רשמית, שמדובר מבחינתה בפיגוע, וכך גם האירוע הזה נחקר כפיגוע על רקע לאומני. בשעות הראשונות אחרי האירוע היה לא מאוד ברור מה היו כוונותיו של אותו אדם, הוא תושב שפרעם בשנות ה-20 לחייו. ורק אחרי כשלוש שעות המשטרה אומרת, אכן מדובר בפיגוע על רקע לאומני. בני משפחתו, אנחנו שומעים אותם מדברים בבית החולים אחר הצהריים, הם לא מוכנים לקבל את הטענה הזאת של המשטרה שמדובר בפיגוע מתוכנן. הם טוענים שהוא היה עם אשתו ההרה בעכו, ליווה אותה לבדיקה בקופת חולים. ואז כאשר הוא קיבל דוח על חנייה, הוא יצא למסע הדריסה הזה. האם האירוע הזה היה מתוכנן? האם זאת פשוט הייתה הזדמנות מבחינתו? הדבר הזה כמובן יחקר בהמשך החקירה בימים ובשעות ובימים הקרובים. אוקיי, ניצן גלוסמן, תודה רבה. פמליית ראש הממשלה היא נחתה לפני כשעה בוושינגטון. שליחנו נתן גוטמן מצטרף אלינו, כאשר זר פרחים גדול מחכה לזוג נתניהו בבלר האוס, מי ששלח נשיא ארצות הברית בעצמו. למעשה רעייתו מלניה, אם להאמין לפתק שכתוב על הזר הזה, היא שלחה את הזר כדי שיהיה לבני הזוג נתניהו קצת יותר נעים בבלר האוס, והיא ברכה אותם לכבוד שובם. אנחנו יודעים את כל זה באדיבות דובריו של ראש הממשלה שטרחו לשתף במידע הזה. אז ככה שקבלת פנים בהחלט הולמת לראש הממשלה ביום ראשון שמשי בוושינגטון. צריך לומר, היום הזה מתחיל, הוא כבר הוסיף ללוח האירועים שלו פגישה עם נשיא גואטמלה שמבקר בעיר. השניים
השניים ייפגשו בעוד כשעה, אבל בסך הכל הפעילות המדינית של ראש הממשלה תתחיל מחר כמובן בפגישתו בסביבות השעה 7 לפי שעון ישראל עם הנשיא טראמפ בבית הלבן. ביום שלישי הוא ינאם כאן מאחוריי בכינוס ועידת השדולה הפרו-ישראלית איפאק וימשיך בביקור הזה, למעשה ביקור די ארוך של ראש הממשלה שימשך עד יום חמישי. רמז לפרשת 4,000 הנחקרת, למשבר הקואליציוני המתרגש כאן בארץ, אפשר לראות שם או שטרם? הכל מדיני, הכל עניין של מערכות יחסים בינלאומיות, של יחסים טובים בין שני המנהיגים, ואני חושב שגם זה יהיה, אפשר לנחש שלפחות מחר בשעתיים האלה שיהיה להם ביחד לדונלד טראמפ ולבנימין נתניהו, שניהם ישמחו קצת להתייחס אל הפגישה הזאת כאל מקום בטוח. לכל אחד מהם יש צרות עצומות בבית, וכל אחד מהם ישמח לרגע אחד להתמקד בכמה שמעריכים אחד את השני, בתודות על ירושלים, גם כמובן בדיונים על האיום האיראני, אבל שום דבר שקשור לחקירות בירושלים או לצרות אחרות בתוך הבית הלבן של טראמפ, כל זה יהיה בשוליים. כל אחד והביגטן וטרש והמן והסרט בניו שלו. הרבה תודה, נתן גוטמן בוושינגטון. הפסקה קצרה עכשיו, אחריה, מזל טוב, לראשונה יחולק משנת ה-70 למדינה, פרס ישראל להייטק, והזוכה הוא גיל שווייד, מייסד צ'ק פוינט. נצוחח כאן עם חלוץ הייטק ישראלי אחר, דוב מורן. ביקורת במערכת הפוליטית על התבטאות שרת התרבות מירי רגב אמש, היא שוותה את שומרי הסף בישראל לביגטן וטרש, שני שומרי המלך החשמירוש ממגילת אסתר שבגדו וסופם היה תליה. רב קרקובסקי יציג כאן כמה קטעים רלוונטיים מהארכיון. תחזית, פסקה קצרה, הופעה חוזרת. התחזית משודרת בחסות. התחזית לא בערך, לא דומה, לא מזכיר ולא כמו. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים. ענבים אדומים? אהבתי. פשוט ירוק. דשא סינתטי זה פשוט ירוק. פירות אביב מגישים. הענבים שאתם אוהבים. ענבים ירוקים? אהבתי. הערב והערב יהיו כאן הענב הלטיני של ישראל. פבלו רוזנברג. וגם החבר בלב של ישראל, הזמר האגדי אנריקו מסיאס, וחברת הכנסת שמתחרזת עם ישראל, שרן השכל, זה לא בדיוק חרוז, וגם אבי גרייניק ודן כנר, הערב יהיו כאן, הערב אחרי החדשות. שין. הערב ועד כאן, קרנבל שחיתות. נבדוק בדיוק מי נגד מי בתיק 4000, נחשוף שופטים מושחתים, ולראשונה בתוכנית, לא עוד שמאל נגד ימין, כי אם נשים נגד גברים. מי ינצח בקרב המינים הגדול? אין לי מושג, עוד לא העבירו לי את השוחד. עד כאן, הערב. סוכן תרבות, תוכנית חדשה, כל שני וחמישי. תרבות, אתם יודעים, מחשבות, יצירות, דיבורים, אורחים, כל זה. נחפש איזה רעיון, איזו הבחנה, נקודה למחשבה, שתרחיב את הדעת, אולי גם את הלב, בסופו של יום ארוך. מחר ב-11, בכאן 11, סוכן תרבות. בשלישי, שום דבר כבר לא יהיה כמו שהיה. אתה לא מרגיש את זה, רוני? משהו השתנה. בתשע בערב, המרדף. קריש. עם כובע. עכשיו גם בימי שלישי. מוכן? מוכן. ומיד אחר כך, ב-10. אני עדיין לא בטוח שזה זמן טוב. מדינת הגמדים, סאטירה ענקית. אנחנו עוברים לערוץ 10? לא, בן אל, שעה 10. שלישי בכאן 11, ב-9, המרדף. ב-10, מדינת הגמדים. אל תלכו לשום מקום, אה? בוקר טוב, כאן רשת ב' באולפן אריה גולן, אורחי המשפט. בוקר טוב, קלמן. בוקר טוב, אסף, מה העניינים? אני בסדר. בוקר טוב, סדר יום קרן נויבך, ואנחנו עם סיפור לא פשוט. ב' זה בוקר, ב-6, הבוקר הזה עם אריה גולן. ב-8, קלמן ליברמן, וב-10, סדר יום עם קרן נויבך. אקטואליה זה כאן רשת ב'.
ערב ערב חזרנו מלחמת סרטונים בין ארגוני השמאל לבין מתאם פעולות הממשלה בשטחים, אלוף פולי מרדכי, אחרי שהתפרסמו סרטונים שהביכו מאוד את צה"ל. מרדכי מפרסם היום סרטון שבו נראים פעילי חמאס גונבים חשמל ברצועת עזה. שלום לך, דבר תתרום הפלסטיני, דנה בן שמעון, שלום דנה. כן, שלום דובי. בוא נלך אחורה אולי, הפרקים הקודמים, זה היה אמצע השבוע, אני חושב שאור אלר הראשון שהציג את הסרטון הזה, שבו נראים חיילים מוציאים ממש במפגיע משפחה פלסטינית מרכב כדי להתגונן מפני אבנים. כן, ממש כך, אין דרך אחרת לכנות זאת. באמת נוכל לראות את התמונות האלה, תיעוד של ארגון בצלם מלפני שבועיים בחברון. אתה רואה כאן את החיילים, הקצין, כנראה גם מפקד הכוח, כן. ולצידו אותו רכב שבו שוהים באותו הזמן אב המשפחה וגם שני ילדיו. אתה רואה שנייה אחר שנייה איך אותו מפקד הכוח או הקצין שהיה שם פשוט מכווין אותו לאזור הזה, לאחת הסמטאות בתוך חברון, ומבקש ממנו, מאלץ אותו לצאת מתוך המכונית, למסור את המפתחות לידיו. כל העת הילדים עומדים, יושבים בתוך האוטו וצופים במחזה הזה. ומה המטרה בסופו של דבר? להעמיד את הרכב הזה כדי שישמש מעין מחסום אבנים, מגן מפני האבנים. סוג של התמודדות עם אותן הפרות סדר. זה תרגולת מוכרת בחברון? חילוץ משפחות פלסטיניות? לא, זה חריג מאוד, זה חמור מאוד, זה חמור ביותר, זה תקרית חריגה. וגם בדובר צה"ל אמרו שזה לא עולה בקנה אחד עם הנהלים והפקודות, והם מתחקרו את האירוע החמור הזה. זה הם אומרים אירוע חמור, לא אנחנו. וספרתי לפני זמן קצר דובי עם האב, שכרגע ראינו אותו בתמונות, והוא אומר, אנחנו לא מעורבים בהפרות סדר, ולא רק שאילצו אותנו לצאת מתוך הרכב לעיני הילדים שלי, אני גם הייתי בכלל במקום מרוחק מאוד מהאזור הזה, ואותו חייל פשוט הכווין אותי, אילץ אותי להגיע למקום הזה, למטרה שלשמה אותו חייל כנראה קבע לעצמו. ואז הגיע הסרטון שמראה כוח מג"ב יורה רימון הלם על זוג פלסטיני שבורח עם תינוק. כן, התמונות האלה מגיעות אלינו מהכפר בורין ליד יצהר, מדרום לשכם, וזה קורה בסוף השבוע, מוקד של עימותים. אתה רואה כאן את בני הזוג רצים עם תינוק, ולפתע שלא ברור למה רימון הלם הזה נורא, הרי זה לא שהחיילים היו שם באיזושהי סכנה מפני הזוג או מפני התינוק, נכון? לא נשקפת סכנה. קודם כל זה לא חיילים, רק לצורך העניין, זה לוחמי מג"ב. הם טוענים במג"ב שהם לא ראו את התינוק, שבני הזוג, ובאמת זה נראה בתמונות, בני הזוג הלכו כשהם בגבם ללוחמים. וצריך גם להבין את ההקשר. אולי הלוחם חשב שהרימון יעצור את בני הזוג, שיש לרימון יכולת מעצר. אולי זה... אני לא בטוח. לא יודעת מה עבר בראשו של הלוחם, אבל בכל מקרה יש כאן אירוע מתמשך של הפרת סדר אלימה בתוך בורין. מפקד הכוח נמצא שם באותם רגעים. אתה רואה את הסער האדום, גורם מתוך הסער האדום ניגש למפקד הכוח ואומר לו, תאפשרו לנו בבקשה להוציא את אחד הפצועים מהבתים. מפקד הכוח נעתר לבקשה, אומר לו, כן, בוודאי. ובצירוף מקרים משווע, באותו זמן יוצאים בני הזוג האלה עם התינוק מאחד הבתים, ונדגיש, מהבתים האלה בסביבתם השליכו אבנים. הייתה הפרת סדר אלימה של עשרות פלסטינים. אלה הסרטונים שהוצאו, הושגו מהצד הפלסטיני או על ידי ארגוני השמאל, בצלם וכולי. מה התשובה של מתאם פעולות הממשלה בשטחים? טוב, אז מתאם פעולות הממשלה בשטחים הוציא סרטון אחר היום שקשור לרצועת עזה, וזה כאן. אתה רואה כאן פעילי חמאס, כך לטענת המתאם, האלוף פולי מרדכי, פשוט משתלטים על חשמל וגונבים חשמל באופן פיראטי לחלוטין. מבית חולים? על גבול הרצועה, זה קורה על גבול הרצועה אתמול מקווי מתח שנמצאים שם לאורך הגבול, והם פשוט מותחים את קו המתח הזה באופן פיראטי כדי לספק את צורכי החשמל שלהם. זה סרטון שצולם אתמול ב-4:30 אחר הצהריים. זה נראה כמו מצלמת אבטחה כזאת, או מצלמת מודיעין. כן, זה נראה כמו מצלמות אבטחה, ייתכן של הצבא, הרי אין דרך אחרת לקבל תמונות שכאלה. ואתה רואה בעצם את התופעה הזאת, מחסור אדיר בחשמל, תושבי רצועת עזה נזכיר נהנים מארבע שעות חשמל בלבד ביום, ופעילי חמאס נהנים מהרבה יותר. טוב, ניתן לצופה להחליט מי ניצח במלחמת הסרטונים הזו. דנה בן שמעון, כתבתנו, תודה רבה לך. תודה. אחרי שבועיים במעצר, בעל השליטה בחברת בזק, שאול אלוביץ' ועמו יועץ התקשורת ניר חפץ, שוחררו היום למעצר בית, 10 ימים. בתנאים מגבילים מחמירים, יש לומר. כתבי ענייני משטרה רום ליאור מצטרף אלינו. רום, שלום.
שלום דובי, ערב טוב. נראה שבמשטרה חיכו לחקירה של ראש הממשלה נתניהו שהתקיימה ביום שישי האחרון כדי לאפשר את שחרורם למעצר בית של שאול אלוביץ' בעל השליטה בבזק וניר חפץ לשעבר יועצו הקרוב של ראש הממשלה, והיום זה באמת קורה יומיים אחרי החקירה של ראש הממשלה, החקירה המשולבת שבמהלכה נחקרה גם שרה נתניהו, רעייתו ויתר החשודים בפרשה. מסכימה המשטרה יחד עם עורכי דינם של החשודים אלוביץ' וחפץ לשחרר אותם לעשרה ימי מעצר בית. בית משפט השלום בתל אביב מאמץ את ההסכמות הללו ונותן להן תוקף של החלטה, כאשר התנאים המלאים שבהן הם משוחררים זה עשרה ימי מעצר בית מלא. מעבר לכך גם איסור יציאה מהארץ למשך חצי שנה, כמובן התייצבות בחקירה ככל שהם יידרשו לכך, בנוסף הרחקה ממשרדי ממשלה עבור חפץ, הרחקה ממשרדי בזק עבור שאול אלוביץ', באמת שורת תנאים מאוד מאוד ארוכה. לגבי ההתייצבות בחקירה ככל שהם יידרשו, אז כאן שמענו היום איזושהי התייחסות מנציגת להב 433 בדיון לכך שצפויות בחקירה הזאת עוד פעולות חקירה רבות מאוד, חלקן גם נתונות לשיבוש, לכן נדרשים עשרת ימי מעצר הבית עבור שני החשודים הללו. כמובן שמבחינתם אחרי שבועיים במעצר מלא, בתאי המעצר, בתנאים הקשים שעליהם הם דיברו, מדובר בשיפור משמעותי מאוד, אבל צריך לומר זה לא אומר שהחקירה הזאת קרבה לסיומה, וזה לא אומר שהחשדות שמיוחסים להם אינם חמורים. תודה רבה לרום ליאור. מאז ימי המלך אחשוורוש, מלך כזכור מהודו ועד כוש, לא זכו יועציו בקטן ותרש לכזה קאמבק. תמיד הקרדיט הולך לאמן והסרט בניו. אתמול השרה מירי רגב מעוררת סערה כשהיא משווה את שומרי הסף שלנו לשני המאבטחים של אחשוורוש שכזכור בגדו ונטלו. שלום יואב קרקובסקי חוזר אלינו. מה שווים שומרי הסף אם אנחנו לא שולטים בהם? אם אנחנו לא תולים אותם. או לחילופין, שהצוואר שלהם מספיק רך. אז מירי רגב יש לה שלל התבטאויות שבהם היא נופלת בלשונה לעתים, אך הפעם צריך להגיד, ההתבטאות הזאת זכתה לגינויים מכל כיוון. לגינויים רבים מאוד. יואב קיש גינה בוקר, שמעתי אותו אצל קלמן ליברמן. אין מי שלא יצא נגד, מדוע, מכיוון שבאמת גורלם של שומרי הסף הללו היה מאוד מאוד ברור, ורק עכשיו קראנו, זאת אומרת, זה לא צ'כוב. קראנו את זה ממש עכשיו, בסוף השבוע האחרון. אז אבל יכול להיות שמירי רגב לא קראה עד הסוף, שאולי היא קוראת את המגילה, אבל היא לא הגיעה לה, לא עשו לה ספוילר. אבל בשביל זה, ידיעות אחרונות היום לקחו את הקטע המדויק, ושמו אותו, לקחו מתוך המגילה, צילמו ושמו את זה. אבל מירי רגב מאשימה, שוב פרשנות לוקה, ושוב זה לא היא, זה אנחנו. אבל מה קורה כשמירי רגב, נגיד, עושה דבר דומה, לוקחת אמירות של מישהו אחד, ועושה בו שימוש כפי שהיא רוצה. נתחיל מאחד שכנראה בגללו השמאל איבד לו מעט קולות בבחירות האחרונות. יאיר גרבוז, בבקשה. אוקיי, אוקיי. בוא נראה. מנשקי הקמאות, עובדי האלילים והמשתחווים ומשתתחים על קברי קדושים, רק קומץ. רק קומץ. ומירי מה אומרת? והנה, זאת עמדתה של מירי, בלי להוציא מהקשר. אני גאה לנשק מזוזות, ואני גאה להתפלל בקברי צדיקים. מכאן אליך, גרבוז, האליטיסט, שאינו מכבד את אלה שיש להם קשר למסורת היהודית. עכשיו אני רואה ש... היא השקיעה. כן. היא הלכה להשתתח על קבר וצילמה את הסרטון בעודה משתתחת. ולא התחפושת הזאת של הרצלית הפלמנקו שהייתה אתמול. זה באופן קבוע. אחר כך היא התחילה לצלם כבר בלשכה, אתה יודע. אבל פה היא יצאה לשטח. אבל לא רק נגד אומנים יוצאת הגברת רגב. לעתים מדובר בנשיא מדינה שמגיע לפתיחת מושב חורף של הכנסת. זה פתיחת מושב רשמית, מגיע ונותן נאום. מדבר מנעמת ליבו. מנעמת ליבו ונותן גם קצת אידיאולוגיה חירות נקית. זה קצת לא מוצא חן בעיני רגב. בואו נתחיל קודם כל מהנשיא רגב. אוקיי. הנה. מלוא כל הארץ ומוסדותי הפוליטיקה. המהפכה הזו מבקשת לקרוע סוף סוף את מסכת הצביעות לכאורה מעל שומרי הסף כולם. במהפכה הזאת השליט הוא גם הקורבן.
אנחנו נראה להם מה זה. זה פס הקול של המהפכה. תמה ממלכתיות מן הארץ, ואחרינו המבול. הוא שכח את כור מחצבתו, שכח מאיפה הוא בא ואיפה הוא גדל. צר היה לי לשמוע את הדברים של הנשיא. לא לחינם רק האופוזיציה לחצה לו, אלא מחאה כפיים לנאום שלו, ולא הקואליציה ולא חברי הקואליציה. ואם הספקת לשכוח, אגב, גם נשיא המדינה דיבר על שומרי הסף, אם הספקת לשכוח את הסערה האחרונה... לא הספקתי. לא הספקת. יונתן גפן, שגם אותו החליט לתקוף מירי רגב, אחרי שהייתה לו התבטאות שאולי נתונה אפילו במחלוקת, ואולי אפילו לא, וגם אותו תוקפת באופן חריף מירי רגב, כאשר הוא את השיר הזה, את השיר הילדה הכי יפה בגן, לוקח ומאציל אותו על עית מימי, מכפיף אותו על עית מימי, והדבר הזה ישר מייצר תגובה שכבר קוראת להחרים את שיריו. וגם שרת התרבות שאמורה לדאוג לאומנים בין היתר, לעתים שוכחת את האופן שבו ניתן לשמור עליהם, גם בהיבט של חופש הביטוי. אז איזה חופש? חופש הביטוי, שמעת? חופש ביטוי? טוב, עזוב, עזוב, זה מהפכה צרפתית. לא, היה פעם משהו כזה, כן? זה מהפכה צרפתית, אלה 800, עזוב, לא מעניין. אוקיי, הלך בגיליוטינה. בדיוק. בוא נראה. יש? אוקיי. אנחנו ננצור זאת בליבן. טוב, אוקיי, הרבה תודה. תודה רבה, דובי. תודה. שר החינוך נפתלי בנט הפתיע היום כאשר הכריז על זוכה פרס ישראל לתחום חדש, תחום ההייטק. ראשון הזוכים בפרס במלאות 70 למדינה הוא גיל שווד, מבוגרי 8200, מייסדי חברת אבטחת המידע צ'ק פוינט, מהסמלים המובילים של אומת הסטארט-אפ ניישן. שווד פרסם סרטון תודה בעקבות ההכרזה. מאוד התרגשתי היום לקבל את ההודעה המפתיעה על הבחירה בי כחתן פרס ישראל בתחום ההייטק, תחום שמזוהה כל כך עם המדינה שלנו ועם המובילות של ישראל. ושלום לסמל הייטק ישראלי נוסף, דוב מורן, שלום לך. שלום לך, ערב טוב. סומך ידיים על הבחירה הזאת? בטח, בחירה נהדרת. גיל שווייד, יזם ברמ"ח איבריו, עשה דבר מדהים, עשה הרבה כבוד למדינה, יצר הרבה מקומות עבודה, איש נפלא. צריך להגיד, יחד עם שלמה קרמר ומריוס נחט, מה היה חדשני בצ'ק פוינט כשהיא רק ככה יצאה לאור? תראה, יש לי סיפור, מ-94, כשהחבר'ה האלה התחילו את הפעילות, אז באו לספר לי שיש חברה חדשה, צ'ק פוינט, שעושים firewall for internet. אמרתי, firewall, אני מסוגל להבין, זה חומת אש, אני מבין, כן, אוקיי, אבל לעזאזל, מה זה אינטרנט? כן. וזה נשמע נורא טריוויאלי עכשיו, אינטרנט, מה, איך אתה לא... לא ידענו, זה היה חדש, זה היה מדהים, זה היה ahead of time. הרבה תעוזה לבוא ולעשות דבר כזה, להביא שהשוק הזה של אינטרנט, על כל מה שיקרה בו, אכן יקרה, ולבצע את זה נכון, בהרבה נחישות, כן. בהרבה דייקנות, לאורך השנים. העובדה ששלושת המופלאים האלה לא מכרו את צ'ק פוינט היא קצת חריגה בנוף הסטארט-אפיסטי הייטקיסטי הישראלי. נכון. זה נפלא, זה נהדר. הלוואי ויקומו עוד כאלה. ראינו לאחרונה את מובילאיי נמכרת ב-15 מיליארד דולר. הייתי שמח אם מובילאיי הייתה ממשיכה כחברה עצמאית וגדלה לעשרות מיליארדי דולרים. אבל לפעמים אין ברירה. וצריך להימחר כמו מה שקרה למובילאיי, ולפעמים אפשר להמשיך ולעשות חייל כמו שצ'ק פוינט עשו. עכשיו לך כמובן שיזכר הדיסקון קי לעולמי עד, אתה אבי הדיסקון קי, גם לך מגיע פרס ישראל מבחינתנו, והמודו שבסוף לא הצליח, כולם שואלים מה אתה עושה בימים אלה, על מה אתה עובד, יש משהו ששווה להשקיע בו? א', ישראל מדינה מדהימה, יש פה הזדמנויות נהדרות, יש פה אנשים נפלאים, עושים פה דברים פנטסטיים שאני מאמין ומקווה שבאמת יגדלו וייצרו פה הרבה הצלחות. אני היום מנהל קרן הון סיכון, Grow Ventures, זה קרן שמשקיעה ב-Early Stage Deep Technology, הדברים הקשים באמת, סמיקונדקטור, הרדוור, דברים שהם Head of Time, Digital Health.
לא, לא, זה לא... אני מאמין שהדברים האלה באמת זה החוזקה של ישראל, שם אנחנו משקיעים מאמצים, כסף, מאמצים, ומקווה, עוזרים ליצור הרבה הצלחות, כמו צ'ק פוינט ומובילאי. הסינים, ההודים לא נושפים באירופנו, אנחנו במקום טוב קדימה? אני חושב שהסינים, ההודים, האמריקאים, הצרפתים, האנגלים, בני את כל העולם פחות או יותר, רודפים אחרי ישראל. אני חושב שבקטעים האלה של באמת דיפ טכנולוגי, הדברים שנעשים מהטכניון ואוניברסיטה העברית ומכון ויצמן והחברה החכמים מצהל, הדברים האלה הם באמת דברים שבהם קשה נורא להשיג את ישראל. יש פה שילוב אדיר של יזמות מצד אחד והבנה טכנולוגית מעמיקה מצד שני. שימשיכו לרדוף אחרינו, ברכות לעולם ההייטק הישראלי, וכמובן לגיל שווד בראשו. תודה רבה לך, דומו. תודה. נפלא. תודה, תודה. מכאן לאיטליה, 46 מיליון איטלקים יצאו היום להצביע, האם האבטלה המטפסת ומשבר המאגרים שבו שוריה ארץ המגף יסייעו לסיליו ברלוסקוני, בין ה-81 לעשות קאמבק, ולמה כל הזמן קופצות על הטרח הזה? מפגינות חשופות חזה, מיד נשאל. שלום לכתבת חדשות החוץ, מיכל רשף. שלום, דבי. למי שסתקרן מהפתיח, בוא נראה את הקטע הזה. מה קורה כשברלוסקוני עצמו מגיע היום לקלפי? בואי. הנה. הוא מגיע לקלפי במילאנו, ושם... זה לא הקלפי שלו. כאמור, מחכה לו הפתעה בדמות מחאה פמיניסטית של פעילת ארגון פמן. יש לנו את המחאה הזאת? הנה, הנה בוא נראה. שפרצופו נראה כמו עוצב מחדש, או מולף בשעבה. כן. עכשיו ברלוסקוני, מעמיד פנים כאילו זה לא מעניין אותו. את שמה לב? כן, היא אומרת, זמנך עבר, טיימז אפ, כאיזשהו רפרנס לתנועת המחאה טיימז אפ, שקמה לאחר קמפיין מיטו. זו לא פעם ראשונה, צריך להגיד, שפעילות של פמן קופצות עליו. גם ב-2013 הייתה לו איזושהי התקלות עם פעילה של פמן, ולמעשה כבר מאז שפרצה השערורייה שפונתה בונגה בונגה בדיוק, מסיבות המין של ברלוסקוני, קופצות עליו ופעילות ויש נגדו מחאות נשיות. אז ברלוסקוני עצמו לא מתמודד בבחירות האלה, אז למה הוא כל כך מרכזי בהתמודדות הזו היום? נכון, למעשה ברלוסקוני עומד בראש מפלגה בשם פורצה איטליה, כאשר הוא עצמו לא יכול להיבחר לשום תפקיד רשמי מטעמה. בגלל ההרשעות? בגלל ההרשעות, אבל לא בפרשת הבונגה בונגה, אלא בעבירות מס שהורשע בהן ב-2013. הוא בעצם קיבל תקופת צינון, קלון, איך שלא תקרא לזה, של 6 שנים, עד 2019. וכעת, מי שעומד בראש המפלגה ויהיה ראש ממשלה במידה והיא אכן תזכה במרבית הקולות, הוא אנטוניו טיאני. וברלוסקוני, אבל הוא הרוח החיה, כמובן, מאחורי. הוא ממליך המלכים, הוא הרוח החיה מאחורי המפלגה הזו. זה הפרוקסי שלו. נכון. שצפויה לקבל, אם היא תחבור, כלומר, היא כרגע רצה ברשימה משותפת עם עוד מפלגות ימין, והרשימה הזו צפויה לקבל לפי הסקרים 37% מהקולות. זה עדיין לא מספיק, הם צריכים 40% כדי לשלוט בפרלמנט בצורה יציבה. אבל סקרים, ראינו אותם בשנים האחרונות. אולי כדאי לחכות לתוצאות האמת. היום בחצות, יש לומר, התפרסמו מדגמים ראשונים. למי שעוצר את נשימתו, עדכונים במהלך הערב אצלנו בכאן 11. בהחלט. מיכל רשף, תודה רבה. תודה רבה. נבחרת הג'יו-ג'יצו הישראלית שווה בסוף השבוע מאליפות העולם באבו דאבי עם 2 מדליות זהב, 4 מדליות כסף ו... עוד פרסים נוספים, למרות היבול הנאה, ההמנון הישראלי לא הושמע אפילו פעם אחת. Representing the Jiu-Jitsu International Federation, Meshi Rosenfeld, in first place. And now for the national anthem of the JJIF. שלום, שלום למשי רוזנפלד, אלופת העולם הטריה. שלום. קודם כל, ברכות, מזל טוב על המדליה המאוד רצינית הזאת, אלופת עולם, לא? זה מה שזה אומר. כן. אבל היה את העניין של ההמנון, נכון? בואי נדבר משי עליו קודם כל, איך קורה שאת זוכה באליפות העולם, אבל לא משמיעים את התקווה?
כן, האמת שזה היה ממש כזה חלק מאוד מאכזב בתחרות, כי אני ציפיתי לעמוד במקום הראשון ולייצג את המדינה שלי כמה שאפשר. אבל אני בתוכי הרגשתי לגמרי שאני מייצגת את מדינת ישראל ללא ספק. כולם ידעו שאנחנו מישראל. אני מרגישה שאנחנו מעליהם. גם כשלא השמענו את ההמנון, אני מרגישה שניצחנו בכל מובן. אז מה זה הדגל הזה שהונף שם במקום דגל ישראל, ומה ההמנון שהשמיעו במקום התקווה? התחרנו תחת השם של האיגוד, JJIF, גם על הגב שלי בחליפה, התחרנו תחת, כאילו היה את הראשי תיבות JJIF במקום ISR, והשיר גם היה את ההמנון של האיגוד, והדגל של האיגוד. כן, את יודעת לשיר את ההמנון של האיגוד? ממש לא. אם אני אבקש ממך לחזור עליו? כלומר, את ידעת מראש שגם אם תזכי תהיה בעיה עם התקווה. עם התקווה כן. בהתחלה אמרו לנו שאולי יהיה את השיר ירושלים של זהב, אז כשעליתי על הפודיום אני ציפיתי לשמוע את ירושלים של זהב, ואז שמעתי שיר שאני לא מכירה, שיר שהוא לא מוכר, וזה הרגע כזה נורא מביך, אבל בלב שלי הייתי מלאת גאווה. הנה, רואים אותך על הדוכן, צריך להתרגש למרות כל המבוכה הזאת? כן, התרגשתי כאילו אפילו יותר. כן. אוקיי, בואי תסביר למי שלא יודע מה זה ג'יוג'יצו, מה מבדיל את הג'יוג'יצו משאר אומנויות הלחימה. אנחנו רואים אותך על המזרון. ג'יוג'יצו מתחיל איפה שהג'ודו נגמר. הג'ודו, המטרה המרכזית שלהם בקרב זה להפיל ולהגיע לרצפה. המטרה, ואנחנו מתחילים בדיוק ברצפה. אנחנו... כלומר, אתם דורכים על הבן אדם אחרי שהפלתם אותו? בדיוק. המטרה שלנו זה מעבר ללרתק ולצבור את הניקוד על הריתוק ולהגיע לפוזיציות, זה גם להכניע בבריחים ובחניקות, מה שהג'ודו פחות. זה נשמע לי ממש מכות, כמו בבית ספר פעם, ערימת ילדים, נכון? בערך. למה ג'יוג'יצו לא הפך לענף אולימפי בעצם? האמת שאנחנו בתהליכים להגיע לאולימפיאדה, אבל כרגע אנחנו מתחרים במשחקים הלא אולימפיים, שאנחנו מתחרים תחת איגוד הילד, שעוזר לכל הספורטאים הלא אולימפיים ותומך בהם בכל מובן, כאילו, גם במובן הכלכלי ובמובן החברתי ובכל מה שצריך, ודואג לאימונים ולקדם את הספורטאים והספורטאיות. אנחנו גם רואים שהמדליה עלייך היא די ענקית, זה בטח היה קשה לסחוב אותה לארץ. אין הרבה כאלה, כן, האמת שהמדליה היא מדהימה. אחת המדליות הכי יפות שקיבלתי. כמה היא שוקלת, והאם שווה להתיך אותה לזהב, אם זה זהב אמיתי? לא, לא. שווה להשאיר אותה כמדליה שזכיתי באליפות עולם. תגידי, משי, כמה את מתאמנת כדי להיות אלופת עולם? זה מאוד טוב. אני הענף הזה? וואו. עבדתי כל כך הרבה בשביל התחרות הזאת. אני באמת השקעתי כל כך הרבה, אם זה בתזונה ואם זה באימונים הקשים והאינטנסיביים, והבאתי ספורטאיות מחול כדי כאילו כדי שיעזרו לי כמה שאפשר להגיע לרמה הבינלאומית הכי גבוהה שיש, ועשיתי מחנות אימונים כל כך קשים. משי, אנחנו גם רוצים מדליה אולימפית, אם כל מה שצריך לעשות זה רק לשכנע את הוועד האולימפי ואנחנו כבר שם, אז אנחנו בעניין, ואז כבר ישמיעו את התקווה, נכון? הרבה תודה לך, תמשיכי להצליח, נעקוב אחרייך. תודה רבה, משי. תודה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד חוזרים עם יורים בנגמש. כבר פה, חברים. של ישראל פבלו רוזנברג וגם החבר בלב של ישראל הזמר האגדי אנריקו מסיאס וחברת הכנסת שמתחרזת עם ישראל שרן השכל זה לא בדיוק חרוז וגם אבי גרייניק ודן כנר הערב יהיו כאן הערב אחרי החדשות שין סוכן תרבות, תוכנית חדשה, כל שני וחמישי. תרבות, אתם יודעים, מחשבות, יצירות, דיבורים, אורחים, כל זה. נחפש איזה רעיון, איזו הבחנה, נקודה למחשבה, שתרחיב את הדעת, אולי גם את הלב, בסופו של יום ארוך. מחר ב-11, בכאן 11, סוכן תרבות. ערב בעד כאן, קרנבל שחיתות. נבדוק בדיוק מי נגד מי בתיק 4000, נחשוף שופטים מושחתים, ולראשונה בתוכנית, לא עוד שמאל נגד ימין, כי אם נשים נגד גברים. מי ינצח בקרב המינים הגדול? אין לי מושג. עוד לא העבירו לי את השוחד. עד כאן, הערב.
עכשיו המרדף, לא פעם, פעמיים בשבוע. אל תשכח לוגע בבית. המרדף, שלישי וחמישי, אחרי חדשות הערב. הכל לטובה, הנה סוף סוף זה בא, בשלישי הזה ולא הבא. מדינת הגמדים הבני בי הבועבם, טוטו פום בשפת הבצת, טובו טובו בובו בן. סטאט בוי, אתה חוטף שבץ? לא בן אל, אני מתדבם פרומו למדינת הגמדים. אבל זה לא בשלישי הבא בעשר בערב פעמיים כי טוטו בום? לא בן אלוש, בשלישי הזה. אולי תכתוב לך על הטודובורד שלא תשכח. אבל סיכמנו שאתה כותב ואני מסלסל. מדינת הגמדים, שלישי, עשר. התוכנית משודרת בחסות פלס דיור מוגן רעננה מקבוצת עזריאלי, המציעה לדייריה מגוון אפשרויות דיור במתחם המשופץ. יורי בנגמש עכשיו, מימין, נציגי ציבות השם נהרגים בעולה של תורה, דוד חכם ויוסי אליטוב. לא נהרגים. נפצעים. מסתערים. מסתערבים. מסתערבים. מגנים על אלו שנהרגים בעולמה של תורה. אוקיי, אוקיי. משמאל מסתערים על אוהלה של המפקדה, יהודה נוריאל ורבי טכט. שלום, שלום, שלום לכם. אנחנו בהחלט נתחיל בנשף המסכות שנקרא גיוס חרדים. כנראה שלא כולם צחקו בפורים מהתמונות האלה, אני דווקא, כן. שר הביטחון אביגדור ליברמן, בדמות חייל חרדי, קורא ליעקב ליצמן להתגייס לסיירת מטכ"ל ולמשה גפני להתנדב לשייטת 13. ואם זה לא הספיק להעביר את מסר הגיוס לחרדים, התאבזר היום יאיר לפיד בחרדי מחמד, חשבנו בהתחלה, שבא איתו להפגין בנושא. הנה. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר לשלוח אחרים להרג בשבילך. בשום מקום בתורת ישראל לא כתוב שמותר להשתמט משירות לאומי במדע או בעזרה לקשישים ונכים. החרדים פשוט מנצלים את חולשתו של נתניהו בגלל החקירות כדי לדרוס את הציבור החילוני, הדתי והמסורתי במדינת ישראל. אממה, החרדי הזה שהיה ליד לפיד, זה הוא לא בחרדי בכלל. אולי הוא התחזק, חכה, אולי הוא עבר איזה שינוי. הוא פעיל מפלגה שהחליט לחגוג את פורים דווקא היום. פסח. וזה התמונות שהביא ידידנו חיים לוינסון. ואנחנו כאן בערב ערב הצלחנו לשמוע אותו מתנצל אחר הצהריים. כבר שצבושת היה, תגדיר על פסווי פורים. По своему скудоуду глупости Яру Лапиду не хватает еще сделать еще что-то. Виноват не Лапида я, что это да, мой поступок, ну... из-за моих чувств, что это я вышел нашими красмолами до фуг. מה שנקרא יאיר לפיד. לא, אבל היה שהוא יודע להגיד שמאלני דפוק. זה הוא למד. אחת הקיצות המפוארות והמכובדות שאיזשהו פוליטיקאי יצר לנו. אבל תראו, שאני מקשיב לרב אלוף. אבל רגע, אתה זיהית שהוא לא באמת, לפי מה? אני אגיד לך, רב אלוף באפסנאות, אביגדור ליברמן, ורב אלוף בקשקושים בעיתון במחנה יאיר לפיד, מטיפים לאדם כמוני שהבן שלי נמצא בשירות לאומי בעמותה של חולי סרטן. אז צריך לעשות סדר קודם כל, ולהפסיק עם הפטרונות, כאילו הם מצילים את המדינה, ואנחנו מתים בו על השלטון. כמה מהחרדים עושים לשירות לאומי? משהו השתנה ב-20 שנים האחרונות. אוקיי, רבי, שאלה. יש שם אלפים של חרדים שהם גם בצבא. בכל בסיס שאתה רואה חרדים. מתוך כמה? מתוך כמה? זה לא קרה בגלל שהתלהמו. זה קרה בגלל שהרוב השפוי הזיז את הקיצונים בצד ויצר מסלולים של הידברות. רגע, אני רוצה להגיד, קודם כל נפתח במילות שלום. גם אני נגד התלהמות ונגד לכפות על כל מיני אנשים דרך חיים שזרה להם ומנוגדת לאמונות העמוקות שלהם. אחרי שאמרנו את הדבר הזה, מה שאני רואה אצל החרדים, ובוא תגיד לי אם אני צודקת או לא, אם אני מזהה נכון או לא, שכולכם מיישרים קו, אז יש את הפלג הירושלמי שהוא יותר מתפרע ויותר... במספרים את יודעת כמה הוא הפלג הזה. בסדר, בסדר, אני אומרת, רגע, אבל... אתה מגנה אותו? שנייה, ודאי שהוא מגנה אותו. פלג מכוער של כמה אלפים מול מיליון חרדים. יוסי, תן לי להשלים את השאלה, ואחר כך אם תגיד לי לא, אז אני אקבל את זה. אבל אתם מצופפים שורות, בסופו של דבר, החרדים לא רוצים להתגייס, לא רוצים להתגייס. וזהו, נקודה, ועל זה... אלפי חרדים בבסיסי צבא. אלפי, אתה מביא לי אלפי מתוך כמה, מתוך כמה. מתוך משינרת. בוא נקיל דוד, זה גם לשתות בציבור. זה לא נכון. אני קצת יותר קיצוני בקטע הזה מיוסי. בזניין.
אני חושב שצריך לתת את כל הגיבוי לבחורי הישיבות שרוצים להמשיך וללמוד תורה בישיבה, שימשיכו וילמדו. אז בוא תן לי גיבוי, אני רוצה לנגן בגיטרה. לא אתם רבית, תכפו על אותם חרדים, על אותם חרדים ללכת לצבא. מי שירצה ללכת לצבא, שיעשה זאת מרצון. ומי שרוצה לשלם מיסים, אני לא רוצה לשלם מס הכנסה. לא, יש בעיה, ההבדלים בינינו זה בהשקפת העולם, אוקיי? מבחינתנו, אותם אלו שיושבים ולומדים תורה, שומרים עליי ועלייך לא פחות מכל אחד אחר. תגיד, מי לחם עם יהושע בן נון? אבל עדיין זה לוקחים את זה למקום לא נכון. מי לחם עם דוד המלך? רפורמים? יהודה לא דיבר. 10% מהלוחמים, מהחיילים בצבא הם לוחמים. בסדר. עכשיו אנחנו יודעים איפה הם. די עם הקשקשת. יהודה. הגיע הזמן לצבא נקרואי. הדבר האחרון שאני רוצה או יכול בכלל לעשות זה להתחפש ליאיר לפיד, אבל יאיר לפיד ולא רק הוא נוגע בנקודה הכי עמוקה והכי כואבת בציבור היהודי. לא יעזור, מי שהולך לצבא משלם את המחיר הכי גדול במדינת ישראל. לא יעזור. יהודה, יאיר לפיד רוצה להפוך את הילדים שלנו לעבריינים. אני לא... רגע, תן לי להשלים. לא, לפושעים. מי שלומד בישיבה דינו כעבריין. זה מה שרוצה לעשות. תן לי להשלים. לא יעזור, מי שמסכן את עצמו, ולו במטווח, שלא יהיה קרבי, מי שמסכן את עצמו, מסכן את חייו, אין מה לעשות, דינו אחר ממי שלא הולך. עכשיו, זה לא יקרה, החרדים לא ילכו לצבא, צריך שינוי חברתי עמוק. הצבא יודע להכיל את החרדים. צריך שינוי חברתי עמוק. יהודה, כמה חרדים אתם לא מסתדרים בצבא, אתם רוצים להסתדר עם החרדים? אתה רוצה את מועצת הדבר שטויות, אתם לא ערוכים לקלוט את הציבור החרדי בתוך הצבא. זה לא יקרה בחקיקה. די, די עם הפופוליזם הזול הזה של יאיר לפיד, הם נופלים בפח שלו פעם אחר פעם. זה אומר בלי חקיקה. אני מביא לך 40,000 חרדים לצבא מחר. זה יקרה, זה יקרה מתי. לא בדרך הזו. חברים, לפתוח יומנים, למרות שאף אחד לא ממש רוצה בחירות, הדינמיקה בין המפלגות החרדיות שדורשות לתקן את חוק הגיוס לבין דרישת כולנו, להעביר את חוק התקציב עכשיו, אם לא אין ממשלה, הכל עלול להביא אותנו לבחירות. כה אמר ראש הממשלה. אין סיבה שזה יקרה, ועם רצון טוב, זה גם לא יקרה. לי יש רצון טוב. אני מקווה שגם לשותפים האחרים שלנו. במקרה כזה, לא נלך לבחירות, והממשלה הזאת אפילו יכולה לחלות את ימיה בתאריך הנקוב ב-2019. שאלתנו היא מי יותר מפחד מבחירות? ש"ס שמתנדדת בסקרים על אחוז החסימה, או כחלון שלא בטוח יחזור למשרד האוצר, ואם בכל זאת הממשלה תצליח לסיים את הקדנציה, או הביטוי השחוק, תחלה את ימיה. מה דעתכם? זו שאלה מאוד גדולה, מאוד שאלתית, נכון. אני חושבת שנתניהו, למרות מה שהוא אומר, יש לו אינטרס ללכת לבחירות. בגלל חקירות, בגלל שיש לו תמיכה מאוד מאוד גדולה בעם, בגלל שאם הוא יבחר אני מאמינה שהוא יביא יותר מ-30 מנדטים, ובגלל שמספר כזה... הוא מדבר על 35 כבר, הסקרים של... יפה, אני זורמת עם זה, ובינתיים קונים עוד זמן, ויועץ משפטי לא רוצה להשפיע על תוצאות של בחירות, אז הכל מתעכב, וגם אחר כך יועץ משפטי רואה שזה ראש ממשלה מאוד פופולרי בעם, זה גם משפיע. את מעריכה בחירות. יהודה. הם מפחדים, כולם מפחדים. זאת אומרת, ודאי שש"ס לא רוצה. גם בנט לא רוצה. שכחלון, עכשיו כולם נהיו מגזרים. כחלון אין לו יותר שום דבר בחיים, זה רק התקציב, זה הטיקט שלו לעתיד. וש"ס והחרדים הם מנהלים את מלחמות הגיוס שלהם וכדומה, ואפילו נפתלי בנט שהלך הכי רחוק ודיבר, סליחה, על דבר שנקרא שחיתות, שנקרא ניקיון כפיים, גם הוא נעצר, גם הוא לא רוצה להיסר כמי שפירק את הממשלה הכי בית. הם כולם מגזרים וכולם מפחדים. דוד חכם, ש"ס תוביל לבחירות? נו, באמת. אני הייתי מכבד בעניין הזה את יוסי, אתה יודע, הוא פרשן פוליטי. אבל עדיין, כל מפלגה בתוך מפלגות הקואליציה יש לה חלום ודמיון מסוים שהם ישפרו את התוצאה בבחירות הקרובות. ואני מסכים עם רבית, כי בהחלט אנחנו נקבל פחות או יותר את אותה ממשלה שעכשיו אנחנו... אז חבל על הגרחה. אם נהיה בשקט רגע, נשמע מרחוק את שקשוקי הפחד של אביגדור ליברמן ומשה כחלון, שני גיבורים, באמת. למה לא הזכרת את אריה דרעי? ואני אגיד לך למה. למה לא הזכרת את אריה דרעי? כי הרי אנחנו לא צריכים ללמוד 30 שנה פוליטיקה כדי להבין ש... אדם אחד יחליט אם יהיה בחירות או לא. לאדם הזה קוראים בנימין נתניהו.
והוא מנהל את המשבר הזה בציניות, כי הוא יכל לפתור אותו בחמש דקות. אגב, אני אתן לך סקופ. ראשי המפלגות החרדיות רצו לפגוש לו אתמול, ולא היה לו זמן. הוא הלך לחפש זר פרחים לגברת שרה, שיהיה להם לבריאות. ביבי יחליט אם יהיה בחירות או אין בחירות. אם היית נשוי לשרה, גם אתה היית מחפש את זה קודם כל. ומשפט האחרון, יהודה, לוקחים כאן בן ערובה נושא שהוא כבר 30 שנה מלווה אותנו, בני הישיבות. 30 שנה אני מאז בנער מגיע לכנסת וזוכר את הנאומים חוצבי הלהבות, ואני זוכר בדיוק מה משה כחלון ואיווט ליברמן אמרו מ-96. אז פתאום עכשיו משתלם להם כדי לשים יד על כמה מצביעים. אכינו את המסכות, ברוכים הבאים למשתה של מירי רגב. אנחנו מתחילים את משחק פורים. חפשו את הבוגדים, רמזים ניתן למצוא בנאומה הלא ממש מצחיק של השרה רגב, כפי שניסה אמש במסיבה שארגנה לפעילי ליכוד. הנה. אז מי הם בקטן וטרש? האם הפרקליט והשופטת, היועץ והמפכ"ל, השמאל והשמאל, כך או כך הוציא היום השרה הבהרה שלא התכוונה שצריך לתלות את הבוגדים. תודה. כפי שעשו לבקטן וטרש, על עוד דבר. שאלתנו אם יש להעניק לשרה פרס על הבדיחה הלא מצחיקה של השנה, או שפשוט יש לפתוח בחקירה נגדה בחשד להסתה. אני רוצה לומר שתי הערות על הדבר הזה. הערה אחת, את דעתי על מירי רגב, אמרתי כמה פעמים... היא לא טובה, דעתי. לא שהיא לא טובה, פשוט מדובר באיזשהו כלי שלובש, זאת אומרת, במישהו שמתחפש כל פעם למשהו אחר בהתאם לסדר יום. פעם מפנה את גוש קטיף. יותר מאנשים אחרים. יותר מאנשים אחרים. יאיר לפיד, כי העם אוהב אותה, כי העובדה בליכוד. היא מדברת בשפה, זה השפה שלה, זה הסגנון שלה, תתמודדו. היא לא חייבת לדבר בשפת העניבות והחליפות שלכם, בצורה מעונבת. מה לעשות? מירי, רבי, תראי לי מנהיג ימין נוסף שפינה את גוש קטיף. מנהיג ימין נוסף? מנהיג ימין נוסף שפינה את גוש קטיף. זה כבר משהו אחר, דודי. אנחנו מדברים על השפה והסגנון של מירי רגב ויאיר לפיד, זה שני פנים של אותו קרקס פוליטי, קרקס בידורי. אומרים כל בוקר את מה שמשתלם, לומר למחרת אין בעיה להחליף את הדעה כמו גרביים ולשלוח אותם לארגז הכביסה. רגע, אבל הערה שנייה, שהיא קצת פחות צבעונית לגופו של עניין. הדבר הזה, מה שמתרחש כרגע, אני לא מבינה בכלל למה זה עניין של ימין ושמאל. הפגיעה בפקידות המקצועית לא מקובלת. לא שהיא לא מקובלת, תקשיבו חבר'ה, היא הרסנית, כי יום אחד, התחלף פה השלטון, ואם לא יהיו נורמות. איפה את רואה פה פגיעה? מירי רגב. הייתה מסיבת פורים, יהודה ואז יוסי. מירי רגב ממלכד את עצמה בתור הלקקנית מספר אחת של בנימין נתניהו, ואני מקווה שכשהוא ייפול למצול ישקל המצולות, אתה שואל למי תלקק כשהוא יעבור? לא, מה נשכח שהיא הראשונה ללוות? היא אדם שעיקר העשייה שלו הוא לעשות רע ולסכסך בין אנשים. רגע, ואנשים כאלה, כמו שאומרים, משמיים יקבלו את עונשם. יפה. באמת. דברי יהודה מאמין. שמסית נגד סודנים, שמאל. יהודה, נגד כל מי שבא באותו שם. נגד כל אחד אחר. חכה, יום אחד היא גם תסית נגדכם. אם נתניהו יהיה כותב לסית נגדים האלה. כותבי הנאומים שלה זה אנשים סינים ברמות. מירי רגב. מירי רגב מייצגת המון המון ישראלים. עולי מרוקו שנראים כמוה. מה זה קשור? מה זה קשור? אם בצורה כזאת, יש לה כל... כולם רוצים לתלות את שומרי הסף. רגע, אי אפשר לומר את המשפט. זה לא מה שהיא אמרה. רגע, זה לא מה שהיא אמרה. גם במגילה, זה לא, אתם רוצים... היה לה הייתה בשם של הסיבור. מחלה את השם המרוקאי שלה. איזה מרוקאי? יהודה, אתה יכול לשמוע או רק להשמיע? סליחה. הייתה לה הופעה מאוד לא מוצלחת במסיבת פורים. אבל אני רוצה לומר משהו חשוב. צריך לתת ביטוי לקולות שאתם סתמתם את הפיות שלהם 60-70 שנה. יוצאי מרוקו, תושבי קריית גת. כמה זה על דיבור המתומטם הזה? יש להם זמי לכל הזה. ואני מתחבר למה שדוד אומר. היא שמעה על בגתן וטרש הזה. יש להם רגע. אז אני יודעה הצלחה. גם לך יהודה וגם לקרבית. זו שרת התרבות וביזיון הדבר. גם לך יהודה וגם לקרבית. ברור לכם שמירי רגב לא התכוונה לדלות.
את היועץ המשפטי לממשלה ואת המקלט, מילים יכולות לעמור בקטן ותרש. היא הייתה במסיבת פורים, זו השפה שלה, זה הסגנון שלה, אבל זה היה כתוב, רגע, זה היה כתוב, כתבו לה את זה. יום קודם לא היה לה מושג אם זה בקטן ותרש, אני מבטיח לך. פופולרית בקרב ציבור גדול מאוד. גם לא צ'כו, גם לא מהשכונות ומהפריפריה, שואבים אותה, מה לעשות? זה לא רק מדינת תל אביב. תתרגלו לקבל את האקסיומה הזאת. יש ישראלים דרום מקריית גת. למה מה זה חוץ? סיימנו, סיימנו. למה מה? הם מדברים עליה, לא מגיע ביטוי. לא מגיע להם שרה שתדבר בשפה שלהם. רק בשפה שלך. דוד, בוא נקווה שאף אחד לא ייקח את המגילה. הישראלים של מדינת תל אביב הולכים לצבא לשמור עליך, והישראלים שלא מגיע תל אביב הייתה בצבא. חבר'ה, די לנה, די לציניות הזאת. פורי שמח, פנינו על פסח. תודה רבה לכם. תודה רבה. מה לעשות? חבל. הרחתם, הרחתם, הרחתם. לפני סיום, תחשבו רגע על המורה או מורה לתנך בתיכון שלכם. אצלי זו הייתה חנה. עכשיו אנחנו רוצים להכיר לכם מורה לתנך אחר לגמרי. שימו לב לפרויקט החינוכי החדש מבאר שבע של המורה לתנך, חנוך טייר. הנה. כל מי שסגור ומסוגר במסגרות 5, 4, 3 יחידות. חמם כיסאות נמרח על שולחנות עומס לתת עם החלטונות מחפש רצות לצאת להתפנות לשחרר את האיברים או סתם למכוח את התבונות שלום לחנוך המורה לתנך מתיכון מקיף ג' בבאר שבע ושלום לחנה אסיה, התלמידה שלו וכוכבת הקליפ שלום דובי בוא נראה עוד קצת מהקליף ותספרו איך זה נולד העניין הזה טוב, אז אנחנו בעצם להקת צעירי באר שבע כתבנו את השיר יד למעלה יחד עם חנוך טייר בשיתוף פעולה איתו בעצם השיר מדבר על ילדים שמרגישים שהם מוזרים, שמרגישים שונים והשיר בא לתת להם בעצם סוג של גאווה במי שהם ובמה שהם עושים ובמה שהם מרגישים וזהו בעיקרון תגידי חנה, את בטוחה שחנוך הוא גם מורה? חוץ מראפר? כן, כן, אני לומדת במקיף ג' ו... ואני יודעת ב-100% שהוא מורה שם, במקיף ג' והוא מורה מעולה. חד משמעית, אוקיי, אוקיי. טוב, חנוך, כוכב נולד, גם אתה, אבל גם הילדים. לא יודע לגבי הכוכב ולגבי הנולד, אבל ילדים בהחלט מדהימים, וזו זכות ענקית לקחת חלק בפרויקט כזה ולעבוד עם כישרונות כל כך גדולים וכל כך צעירים, אנרגיה כזו, זה מחייב וזה מפרה וכן ירבו. מה זה יד למעלה? יד למעלה. יד למעלה זה, זה סמל בעצם, זו מחווה. זו מחווה שמציינת מחד איזשהו מרי, איזושהי מחאה אולי, ומצד שני גם סולידריות, הזדהות, קהילתיות אפילו. איזשהו סימן זיהוי שאומר א', אני כאן, וב', כפי שהשיר אומר, אני גם לא לבד. חנה, מה רציתם להגיד לגבי הילדים בבאר שבע לכל מי שיראה את הקליפ הזה? קודם כל זאת גאווה, שזה מתקיים בבאר שבע, ובנוסף שזה מתקיים במקיף ג' שאני וחנוך מייצגים. אני רוצה להגיד שיש לנו שיתוף פעולה מכולם, מכל הצוות, ובאמת שזאת הזדמנות ממש טובה להגיד תודה לכולם, ושבאמת הייתי, אני שמחה להיות חלק מבאר שבע וחלק בעצם מהפרויקט הזה ומהשיר שאנחנו כתבנו. ואני מקווה שיהיו עוד פרויקטים כאלה בהמשך ושנצליח כמה שיתופים כבר יש לקליפ הזה? כמה צפיות? כמה צפיות? אנחנו עדיין לא יודעים 3,000 צפיות בינתיים אז עוד יגדל חנוך, מה היה חשוב לך בתור מורה לחבר'ה אלה שידעו על הילדים של באר שבע שמה שלא משעמם שם כמו שמישהו מהמרכז יכול לחשוד? קודם כל שהילדים בבאר שבע הם ילדים, כמו בכל מקום אחר. ילדים הם ילדים, אנשים הם אנשים, וכפי שאני בתור אדם
לכאורה מבוגר, מורה או כל מיני תארים כאלו או אחרים, מוצא את החיבור, באמת חיבור עמוק וכן ואמיתי עם הילדים, עם התחושות שלהם, עם האנרגיה שלהם, החיבור הענק שלהם למוזיקה, לאומנות. אני חושב שהמסר הוא לא רק על באר שבע, אלא באופן כללי. שאנשים יעשו את מה שעושה להם טוב, שיוציאו את עצמם החוצה. זה הופך את העולם ליותר מעניין, זה הופך את החיים ליותר מעניינים. רק שלא ישכרו את שיעורים בתנ"ך, נכון? חנוך וחנה, יד למעלה. תודה רבה לכם. תודה רבה. כאן ערב ערב, מחר תהיה כאן ליאת רגב, היום 5 דקות לפני 8 חדשות הערב הגיעו לאבן סער, אבל עכשיו העולם היום עם מואב ורדי, מואב שלום.